הכיבוש הישראלי כבר מזמן טושטש מהתודעה הציבורית, אך גם מהתודעה של הכתבים בערוץ אחד. ביום שני במהדורת מבט נטען כלפי רשת פייסבוק כי כאשר כותבים סטטוס באייפון, היא מזהה אזורים שונים בירושלים כמזרח ירושלים פלסטין. כאשר מעדכנים סטטוס ברשת פייסבוק, מופיע המיקום מזרח ירושלים פלסטין. אנחנו נמצאים בליבה של שכונת גילו, שכונה מאוד גדולה בירושלים, שכונה שמונה כ-30,000 איש ויותר, אבל הפייסבוק, כשאנחנו כותבים סטטוס באייפון, מסמן אותנו כנמצאים בבית ג'אלה. לפי פייסבוק, גם האוניברסיטה העברית בהר הצופים נמצאת בפלסטין. לידיעת הכתבת ורד פלמן, שכונת גילו היא שכונה שכל העולם מחשיבה כהתנחלות בשטח כבוש, ועל פי החוק הבינלאומי היא אינה חלק ממדינת ישראל. הטענה כלפי פייסבוק שלא אימצה את הכיבוש הישראלי, ואינה מוכנה גם היא לטשטש את גבולות מדינת ישראל, מחזקת את תפקידה של התקשורת בטשטוש הכיבוש הישראלי מעיני הציבור. בסיום הכתבה בערוץ הראשון מועבר מסר מטעה נוסף. בעצרת האום פלסטין עוד לא הוכרה כמדינה, אבל בעולם הווירטואלי והפופולרי של פייסבוק היא כבר קיימת וגם יש לה בירה. פלסטין היא מדינה. היא מקיימת את כל ארבעת הקריטריונים כדי להיות מוגדרת מדינה. יש לה שטח, יש לה אוכלוסייה קבועה, יש לה שלטון אפקטיבי, ומדינות רבות הכירו בה כמדינה, בחרו להקים בה את השגרירויות שלהן, והן מקיימות עם הקשרי חוץ. דווקא ישראל היא מי שרוב המדינות לא מכירות בבירתה, ובשל כך נמנעות מלמקם בירושלים את שגרירויותיהן. המהלך באום אינו נועד כדי להכיר בפלסטין כמדינה, אלא כדי להכיר בחברותה כחלק מהאומות המאוחדות.